ממש כיף. כן? זה חשוב. היה לך כיף? תבואי שוב להתארח? ברור. תגיד שלום. שלום. מה קורה, רונן? תציג את עצמך. אני רונן שרביט. אני הולך לעשות לאחותך פה, המאממת ראש מושלם. מה אתה אומר? מה נעשה לה? ירוק, סגול? לא, אנחנו נשאיר אותה בבלונד. יפה לה, אני חושב. זה עם הסדרה של בלונד של חברת ורצקופ. פרופשיונל. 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 הזהירו אותי על זה. פרופשיונל. לקוחה ואחותך שומרות על ה... יש פוטנציאל, נכון? אפשר לעשות אותה יפה. טוב, אז זה היה לפני. מחכה לזה כבר? לא. תציגי את עצמך, בעצם לא מכירים אותך. אני עדן, אותה שסתה. ואיך את קשורה לבמאית? ליוצרת הסרט. מגיע לך כי את אחרי לידה, מגיע לך פינוק, להרגיש אישה. בעלייה זה נראה לי מסימטרי, שבעצם אנחנו יכולים לבחור ביחד עם הלקוחה, עד ארבע אצבעות מאיפה להתחיל אותם, אוקיי? הבלייאז' הוא יכול להתחיל מפה, לשורש טבעי או לשורש צבוע, זה לא משנה, ועד לרמה של אצבע אחת, רחוק מהשורש. קרח שהולך להיות פה וואי זה לבן והפרפר. זה לבן יהיה פה גוון מושלם ומושלם אתה מתחיל בעצם לפרום את הסריגה שעשית? נכון מראות מה שבעצם מוכן אני מוציא לנו עדיין אנחנו צריכים לשמור על איכות השערה הכי חשוב הבריאות של השיער בדיוק זה בדיוק מה שכאילו היה לך בראש בוויז'ן שלך? כן איך אתה יודע אבל לא שמת נגיד טיימר לא, לא שמים טיימר, זה עדיין לא צבע, הצבע עובד לפי חצי שעה או 40 דקות. אוקיי. עברה וגוונים עוברים לפי בחירה של הגוון עם הלקוחה, זה כבר מוכן. ועושים בנפרד את הקודקוד? אני בקודקוד, צריך עוד להסביר עליו פה, שיש איתו כמה חלוקות. העבודה שלנו בבלייאז', אני רוצה לסיים פה את הרבע הזה שאני גם יכול לבוא, להיות איתכם ולעזור לכם בכל החלוקות, להיות איתכם. אז ככה, יש לנו פה שני אופציות בקטע הזה של הקדימה, אוקיי? יש עכשיו הרבה בנות שאוהבות שבעצם הבלונד באזור של המסגרת, הם יורדים כמו פאנלים מצד ימין ומצד שמאל, אוקיי? שזה אחד הדברים היפים. אוקיי, אז בעצם שאם אנחנו רוצים ולקוחה רוצה דבר כזה, אנחנו בעצם מנפחים ולא סורגים. אנחנו לא סורגים, ואז זה בעצם נפתח לנו כמו הדגשים בכיוון של הפוניות, בדיוק. יואו, כבר רואים שזה הולך להיות לבן. מהמם. לבן? איזה פינוקים פה באקדמיה של שוורצקופ, פרופשיונל. גם בריא וגם טעים. יואו, מה זה? זה נראה טוב. ביצים. כן, טעים. טון. איזו שטיפה זאת? 9.5-1. לא, מה זה? לבלונד? ללבן? 9.5-1 זה לבלונד. לא צורך, ללא צורך. ב-12% חמצן. וואו. 12-4-12-1. ריח מושלם זה. מה זה, המסכה? לא. זה כמו פנינה. כן. לא, הבנתי. קולור פרי? פריז. הוא פותח קשרים, יש לו עוד תועלות? יש אותו לשיער טבעי ויש אותו לשיער צבוע.
מה? מה עשיתי? הנה, אני הולכת, אני מפריעה להם. איזה זוג יפה. סבירה, יצא סבירה. ממש. תעשי משהו, דאג פייס. משהו לעשות, בדיוק. אני לא מקנה בכלל. אני בכלל לא מתחרטת שלא אני הייתי המודליסטית היום. מהמם לה. יצא מושלם. ומה אתה אומר? אני אומר שיצא לה מושלם, אישה יפה. מאוד מהסרטים. ממש. עורף. יואו, תגזור לי גם. גזיר אחד. גיזום מדהים. רק רוצה את המגע שלו. אני רק רוצה לדעת שהוא נגע לי בשיער, שיצאתי שונה, זה כל מה שאני רוצה. מושלם. רונן, אתה אלוף האלופים, באמת, אין לתאר. תודה. אין לתאר, מדהים. וגם הצוות הוא בשוורצקופ. תודה. פרופשיונל. מושלמים. יצא מושלם. וגם היה מנתב, איזה צלית יפה. זה כמה צליות, האמת. אהבתי שהוא עשה לך את הפוניות. מה זה פוניות? כן. פוניות? כן. שמתי לב שזה קטע חדש, הם מסתפרים על יבש. נכון. למה? כך אנחנו יודעים איפה את העבודה שיותר טוב. גם השיער שלך היה זקוק לתספורת. שאלי מזעזע. באמת. נגמר הסיפור? נגמר הסיפור. יאללה, תחזיר לה... אז בזאת נגמר היום כיף שלנו פה באקדמיה של וורקסופ פרופשיונל. אני גם שחטתי איזה רענון. כן. פשוט לא יכולתי לעמוד מן הצד ולראות רק אותך נהנית. ממש לא. אז איך היה? היה כיף. תבואי שוב. חוויה. כן. ותוצאה... תוצאה מדברת בעד עצמה. האמת, תקשיבי, את נראית סוף סוף. באמת, לא התמדת לך סתם. סתם זה ביץ'. אומי גאד. ולא לשכוח. יואו. להשתמש בחומרים הטובים, נכון. הטובים בעולם. אני חופשת את זה. פרופשיונל.